החיים שלי עם ספר. מה, את רוצה את העמוד הראשון, או עוד לפני שהתחלנו לרשום ולכתוב את הספר? אני רוצה את זית שהיה ילד, האם הוא ידע שהוא יהיה איש גדול בעסקים? האם הוא ידע שיהיה לו קומפלקס כזה מטורף? שמלות ועולם האופנה זה משהו שהתהווה בהמשך, אבל מכיתה ג' ד' הייתי כבר קונה ומוכר. אבא עבד בחברה לעבודות חשמל, והייתי לוקח ממנו את השאריות של הנחושת, כל מה שנשאר מהעבודות ומאתרי בנייה, הייתי אוסף, מקלף ומוכר את זה כנחושת. אנשים שהסתובבו בין השכונות אספו את הנחושת הזו, הייתי כבר קובע איתם אחרי הבית ספר, מנהל משא ומתן, כמה יעלה קילו. זו תקופה שאני יכול להגיד לך, אז כבר הרגשתי שזה מה שאני רוצה לעשות. אבל זה הלך והתחדד. כיתה ו' אני ידעתי שאני כבר סוחר. בכיתה ו', ז', ח', ט', בשלוש שנים האלה, אחותי התחתנה עם איזו משפחה משפרעם שהם סוחרים. סוחרים מזון ומוצרי חשמל וזה. הייתי מבלה ים של זמן אצלם בעסק אחרי הבית ספר. שאפתי משם הרבה אהבה וניסיון. היה ברור לי הכיוון והדרך הייתה ברורה. אני אהיה סוחר, אני אהיה איש עסקים. אני אקנה ואני אמכור ואני אעשה כסף.